חזל אומרים דבר ביתו מה טוב. ויש כמה פירושים לזה. אחד הפירושים שכשמגיע החג, את צריך ללמוד מענייני החג. ושם אנחנו נמצאים כבר בחודש אדר, שזה חודש גבוה מאוד, חודש אדר ראשי תיבות, רשע דלא התיידע. עכשיו אנחנו עולים לרשע דלא התיידע בחודש אדר. לכן זה השמחה, זה מה זה רשע דלא התיידע? זה תרגום הראש שלא נודע, זה ההנהגה שלא נודעת, זה הרחמים הכי גדולים שבעזרת השם יתגלו בזמן משיח צדקנו. אז נדבר קצת מהעניין של פורים. מובא חז"ל בכמה מקומות, במדרש, בתלמוד הירושלמי, חז"ל אומרים, מדברים על גודל המעלה וגודל העניין של חג פורים. עד כדי כך שכתוב בגמרא בירושלמי, עתידים כל החגים והמועדים להתבטל ופורים לא יתבטל. עתידים כל הספרים להתבטל ומגילת אסתר לא תתבטל. אז כולם שואלים איך זה יכול להיות החגים, הספרים, כוונה ספרי הקודש, התבטלו, איך זה יכול להיות? מסבירים שיבוא משיח צדקנו, ההנהגה של העולם תשתנה. אז שמה שכתוב שיתבטל, הכוונה כבר לא יורגש קדושה מיוחדת, כי המציאות הרגילה תהיה קדושת החגים. היום חול, כל יום ראשון יהיה לנו פסח, כל יום שני יהיה לנו ראש השנה, סוכות, כל יום שלישי יהיה לנו שבועות, כל יום רביעי יהיה לנו ראש חודש, כזה מובא ככה בספרים הקדושים. אבל פורים עדיין יהיה קדושה מיוחדת עד האלף השמינית. זאת אומרת, עד 2000 שנה אחרי שיבוא משיח צדקנו, עוד יהיה קדושה מיוחדת בחג פורים. כך מסבירים את דברי הגמרא הירושלמי. לכן, כל הסיפור של פורים, של מגילת אסתר, מצד אחד זה סיפור היסטורי אמיתי ומדויק כפשוטו, כמו שכתוב במגילה. עוד מעט אנחנו קצת נספר מתי זה היה, איך זה היה בדיוק. אבל בד בבד, רבי נתן כותב, וזה כתוב עוד בהרבה ספרים, שיש בזה סודות, אין ספור סודות במגילת אסתר. והמיוחד, שבמגילת אסתר לא מוזכר אפילו פעם אחד שם השם. ואף על פי כן, אומר רבי נתן, מה זה המגילת אסתר? מגילת סתרים. מגילה, מה זה מגילה? מגילה זה לשון לגלות. אסתר זה מלשון של הסתרה. מגילת אסתר זה לגלות את כל הנסתרות. כל הסודות, כל הדברים שאנחנו לא יודעים, מתגלים בזמן מגילת אסתר. לכן, יש סיפור כפשוטו ויש סיפור בעומקו. יש רובד עמוק מאוד לכל עניין מגילת אסתר. אבל לפני שנראה קצת יותר בעומק ובפנימיות הדבר, קודם כל בוא נתבונן מה זה הסיפור של מגילת אסתר, כי זה סיפור היסטורי אמיתי, כמו אין מקרא יוצא מידי פשוטו, זה מה שהיה כמו שכתוב במגילה. מתי זה היה כל העניין של מגילת אסתר, ולמה זה גם קרה? נזכיר קצת את ההיסטוריה של עם ישראל. עם ישראל נכנס לארץ ישראל עם יהושע בן נון. במשך 440 שנה אחרי שיהושע בן נון כבש את הארץ ונכנסו לארץ, 440 שנה אחרי זה היה, בתקופה הזאת היה תקופת השופטים, השופטים הכוונה המנהיגים של עם ישראל, לאחר מכן התחילו תקופת המלכים, ואז מלכו שאול המלך, דוד ושלמה. אחרי 440 שנה שלמה המלך בנה את בית המקדש הראשון, ואז התחילה תקופה חדשה בעם ישראל, תקופה מאוד מאוד מרוממת, כתוב בזוהר ובכתבי רבנו אריה הקדוש, שלא הייתה תקופה רוחנית וגם גשמית כל כך גבוהה, כל כך עם שפע גדול, כמו שהיה בזמן שלמה המלך, לא היה מעולם לעם ישראל ולא יהיה עד משיח צדקנו. רק בתקופת משיח צדקנו יהיה כזאת, יהיה יותר גדול ממה שהיה בזמן שלמה המלך. ואז שלמה המלך בנה את בית המקדש הראשון, שעמד על תילו 410 שנה. ואחרי 410 שנה נחרב בית המקדש. זאת אומרת שחורבן בית המקדש הראשון היה 850 שנה אחרי שעם ישראל נכנס לארץ ישראל. ואז עם ישראל יצא לגלות. היו את העבירות שגרמו לחורבן בית המקדש ויצאו לגלות. ומיד כל עניין הגלות מיד היה עניין, זה כלל גדול, לתקן. הקדוש ברוך הוא מעניש אותנו, אז מה זה עונש בהסתכלות של הקדוש ברוך הוא? כל העונש זה מיד לתיקון, אין עונש לשם עונש, הקדוש ברוך הוא לא כועס כמו שאדם כועס, כשאנחנו כועסים אנחנו רוצים להשמיד, להרוג ולאבד, להחריב כל דבר, אבל הקדוש ברוך הוא שהוא כועס, הכוונה שהוא מעניש אותנו ומיד יש תיקון בדבר הזה. עם ישראל יצא לגלות אחרי בית ראשון,
והמטרה של הגלות הייתה לתקן את העבירות שהיו בזמן בית המקדש הראשון, וגם כל הגלות הייתה סך הכל 70 שנה. ועם ישראל ידעו שזה יהיה 70 שנה, מכיוון שכבר הייתה נבואה של ישעיהו הנביא, שכל הגלות תהיה רק 70 שנה. ותקופת הגלות, זה היה בבבל, תקופת גלות בבל, זה היה של 70 שנה, ובסוף ה-70 שנה עם ישראל חזר לארץ ישראל ונבנה בית המקדש השני. בסוף גלות בבל היה כל הסיפור של מרדכי ואסתר כנגד אחשוורוש והמן, זה היה בסוף תקופת של גלות בבל. תלו את המן 3 שנים לפני שעם ישראל התחיל לבנות את בית המקדש השני. מצד התאריכים, זה מי שקצת מחזיק בתאריכים העבריים, לפי הלוח העברי, בגימל אלפים 405, זאת אומרת לפני, אנחנו היום 5777, אז אנחנו, זה 777, זה סימן הגאולה, אז בעזרת השם, השנה נזכה לגאולה, הכל שביעות, אז אנחנו 5777, זאת אומרת לפני 2000, 370 שנה היה בדיוק הסיפור של מגילת אסתר. את המן תלו 3 שנים לפני שעם ישראל בנה את בית המקדש השני. מי שנוהג לעשות יורצייט או הילולה לאמן, אז הרבה מתבלבלים עושים את זה בפורים. צריך לדעת שאת המן לא תלו בפורים, את המן תלו ביום הראשון של חול המועד פסח. מי שעושה יורצייט שיעביר את זה ליום הראשון של פסח, לא להשאיר את זה בפורים. בפורים אפשר לעשות הילולה לעשרת הבנים שלו, אז תלו אותם באמת. אבל את האמן עצמו תלו 11 חודש לפני זה. כל המעשה שמובא במגילה, מה היה תכליתו ולמה זה קרה? למה זה קרה כמובן מצד הפנימיות? יש כלל גדול, כלל גדול שיש לעם ישראל אויב, הוא נקרא האויב הנצחי שלנו. הנצחי הכוונה עד ביאת משיח צדקנו, אז זה יותר נכון להגיד התמידי עד ביאת משיח צדקנו, כי בנצח אין לו שום שייכות, והאויב הזה קוראים לו עמלק. עמלק, הלכה למשה מסיני, עמלק שונא את עם ישראל, וזה לא משנה, לא משנה מה יהיה, לא משנה מה נעשה לו, שעמלק קם בבוקר, כל החיות שלו שיש עוד יהודי בעולם, והוא יכול להרוג אותו, אז זה הוא חי. כתוב, הרבה מהצדיקים כותבים, שכל גוי שמוכן לעמוד כדי להרוג יהודי, בהכרח אז לפחות ניצוץ של עמלק יתעבר בו. רק עמלק מוכן למות, אבל רק שהוא יהרוג יהודים. אם אנחנו רואים איזה ישמעאלי עכשיו עושה איזה פיגוע התאבדות, צריך לדעת, לפני זה הוא זכה שאיזה עמלקי יתעבר בו. אחרת הוא לא היה מוכן לעשות את זה. זה להרוג יהודים ולמות בשביל זה, זה עמלק. עמלק זה שנאה מוחלטת לעם ישראל. לכן הקדוש ברוך הוא ציווה עלינו בתורה, מחות תבכה את זכר עמלק. עמלק אין, לגויים יש מקום בעולם של הגאולה, אבל לעמלק אין שום מקום בעולם של הגאולה. המצווה היא מחות תמחה את זכר עמלק, זה האויב הנצחי שלנו, התמידי עד ביאת משיח צדקנו. אומרים חז"ל, כל פעם שעם ישראל צריך לעומד לפני איזשהו כניסה למדרגה רוחנית חדשה, תמיד יהיה לנו מלחמה עם עמלק, יהיה לנו איזה בירור עם עמלק, בהכרח. לפני שעם ישראל, כשעם ישראל יצא ממצרים, לפני שעם ישראל קיבל את התורה, שקבלת התורה היה עלייה למדרגה רוחנית מאוד גבוהה, לא היה תורה בעולם. עכשיו התורה פעם ראשונה יורדת לעולם במתן תורה. לפני זה מה כתוב? וישמע עמלק ויבוא ללחם בישראל ברפידים. עם ישראל לרגע אחד נחלש, לפני מתן תורה מיד עמלק בא. מדוע? כי חייב להיות תמיד איזשהו בירור עם עמלק לפני שעם ישראל עולה למדרגה הרוחנית הבאה. לפני שנבנה בית המקדש השני, זה סיפור המגילה, היה עוד פעם אחת, היו הרבה מלחמות, אבל מלחמות כלליות עם עמלק. אז הפעם הראשונה זה היה במדבר לפני מתן תורה, הפעם השנייה זה היה בתקופת שאול המלך, שאול ושמואל הנביא, הסיפור שהיה עם הגג, ששאול הרג אותו ובגלל זה הוא הפסיד את המלוכה, הייתה מלחמה בין עם ישראל לעמלק, וכל זה היה למה? מה היה צריך עכשיו להיות? להתגלות את דוד המלך, נשמע דוד המלך, שזה מלכה משיחה, אז לפני זה הייתה מלחמה עם עמלק. אז זה הפעם השנייה, הפעם השלישית הייתה סיפור מגילת אסתר. אגג, אמן, הוא כתוב אמן בן אגג, העמלקי, הוא היה זרע של עמלק, הוא היה עמלקי טהור,
המן זכה להיות המלכי טהור לגמרי. לא רק זה, אומרים הצדיקים, שהמן הגיע למדרגה כל כך גבוהה, שהיה אפילו יותר גבוה ברשעות שלו, בהשגות שלו מהמלך עצמו. זה לא היה רשע כזה. רבנו אריה הקדוש כותב, בספר שנקרא פרי עץ חיים, זה מעין שער הכוונות, של ספר מאוד מאוד יסודי וחשוב בקבלה, אומר רבנו אריה הקדוש, לא היה אויב כל כך מסוכן לעם ישראל כמו המן. המן הצליח לגזור עלינו גזירות, כמו שאנחנו קצת נראה בהמשך, את העבודה של המן. מי זה המן? מאיכן הוא ממשיך את הכוח שלו, של המן? אז זה היה הפעם השלישית. הפעם הרביעית, בכללות, שאנחנו נפגשים עם המלאק, זה הדור שלנו. אנחנו גם עכשיו, לפני בניין בית המקדש השלישי, לכן חייבים אנחנו לעבור את הבירור של המלאק. את הבירור, יש בירור בגשמיות עם המלאק, יש בירור ברוחניות עם המלאק. את הבירור בגשמיות עם המלאק אנחנו מקווים, כך שמעתי מפי כמה וכמה צדיקים גדולים, שאמרו שאת הבירור בגשמיות אנחנו גמרנו איתו. בעזרת השם אנחנו מקווים. עכשיו זה רק בירור ברוחניות, מה שנשאר. מתי אנחנו, בעצם היה לנו בירור עם המלאק בגשמיות? מה שהמקובלים והצדיקים אומרים, שמעתי את זה מפי כמה מקובלים וכמה צדיקים, שאומרים שהיטלר ימח שמו וזכרו היה גלגול של המן. לכן אנחנו נמצא הרבה הגבלות בין מה שהמן רצה ופעל לבין הנאצים ימח שמם וזכרם. ומה הוא גזר לנו גזרה, המן במגילה, להשמיד ולהרוג ולאבד כל יהודי. זה היו האגרות. שימו לב שזה ממש היה בדיוק הדיבורים של הצורר הזה, הרשע. באותו דבר. בדרך אגב יש דבר מעניין שצריך להתבונן בו בדבר הזה. את המן תלו, אמרנו קודם, שאת המן תלו 3 שנים לפני שהתחילו לבנות את בית המקדש השני. זאת אומרת שבגימל 1405 זה היורצייט של המן, מי שאמרנו, מי שנועד להקפיד על זה, יזכור, בפסח, בגימל 1405, 3 שנים אחרי זה, ב-408, התחילו לבנות את בית המקדש השני, עם ישראל חזר לארץ ישראל והתחילו לבנות את בית המקדש השני. המעניין הוא שהנאצים ימח שמם וזכרם, הוא התאבד ונסתיימה המלחמה בדיוק 3 שנים לפני שקמה המדינה. הגבלה המעניינת. גם כידוע, זה מוכר וידוע, שיש רמז שתלו את הסרט בניו, בעשרה מהמנהיגים של הנאצים נתפסו, ודנו את כולם למיטה בתלייה, תלו את כולם, ממש כמו כסרט בני המן, האחרון, העשירי, למעשה היו 11, אחד התאבד בכלא, אז מישהו אמר לי, איזה צדיק אחד אמר לי, שיכול להיות שה-11 שהתאבד זה כנגד זרש, הבת של המן שקפצה מהחלון, אז חייב להיות היה שם גם התאבדות, עשרה תלו, את העשרה הנאצים תלו, האחרון שתלו אותו, זה היה, וזה מדויק, בדקנו את הדבר הזה, זה תלו אותו בפורים, זה האחרון שתלו אותו, ולפני שתלו אותו, ככה הוא אמר, היהודים עשו לנו פורים, ככה עשה, מעין חזרה על כל סיפור המגילה. אז אנחנו מקווים שמבחינת המפגש הגשמי בארץ, אנחנו מקווים שסיימנו את הסיפור עם המלאק הגשמי, אבל צריך לזכור, יש גם המלאק הרוחני. ואנחנו בוודאי נמצאים בבירור עם המלאק הרוחני. אז הסיפור של המגילה מלמד אותנו כמה וכמה נקודות ויסודות, בעצם מהי המלחמה הרוחנית בין המלאק לבין עם ישראל, ולמעשה במגילה זה מצד אחד המן נעזר באחשוורוש, וכנגדו עומדים מרדכי ואסתר. הגמרא במסכת חולין, כדי להיכנס קצת לנושא מי זה המלאק, מה זה מהות המלחמה עם המלאק, שרבנו אריה הקדוש אומר, כמו שאמרנו, לא היה רשע כזה מסוכן לעם ישראל, ולא היה חכם גדול, כל כך כמו המן, שהיה, אם היה בדור שלנו, היו עומדים מאות אנשים רק לתת לו איזה פדיון, קוויטלח, היה מקובל אלוקי, כמו שנראה בהמשך, המן. אבל הכל זה מצד הקליפה ומצד הרשע. הגמרא במסכת חולין פותחת לנו פתח, בדרך של רמז, קצת להתבונן בעניין
מי זה אמן ומי זה מרדכי ואסתר כנגד. הגמרא שואלת שם השאלה, אמן מן התורה מניין? איפה נרמז אמן בתורה? הגמרא אומרת שזה נרמז בפסוק בפרשת בראשית, אמין העץ אשר ציוויתיך, לא לאכול, אכלת? אמין העץ זה גם אותיות אמן. אומרת הגמרא, זה רמז על אמן. לאחר מכן הגמרא שואלת, אסתר מן התורה מניין? שנאמר, ואנוכי אסתר אסתר פני ביום ההוא. אז אסתר אסתר פני זה מרמז על אסתר. הגמרא ממשיכה ושואלת, מרדכי מן התורה מניין? איפה נרמז מרדכי? שנאמר, קח לך פסמים ראש מור דרור. מה זה מור דרור? זה סוג של פסמים, שהם ראש הפסמים, לכן זה קח לך פסמים ראש מור דרור, וכתוב בתרגום, תרגום אונקלוס, שמתרגם את התורה לארמית, אז כתוב מור דרור, מור דחי. מור דחי אותיות מרדכי. אומרת הגמרא, כאן נרמז מרדכי, כאן נרמז העניין של מרדכי. צריך להבין, צריך להתבונן קצת, מה בכלל שאלת הגמרא? אמן מן התורה מניין, אסתר מן התורה, מה אנחנו חפשים צירופי אותיות דומים, או אותו דבר, ואז נגיד שפה זה נרמז, בגלל שאמן נקרא אמן, וכתוב אמין העץ, אז אותם אותיות, בגלל זה אמן נרמז באותיות האלה, זה איזה משחק של אותיות, ודאי שלא, ודאי שלא, אלא חזל אומרים לנו עניין אחר לגמרי, כל הבריאה וכל הנשמות, כל נשמות ישראל, מהגדול ביותר עד הקטן ביותר, לכל אחד יש רמז בתורה, יש פסוק בתורה ששייך לו, והפסוק שהאדם נרמז בתורה, מרמז על כל המציאות הרוחנית של האדם, מאיפה הוא נברא, מה התפקיד שלו, מה התכלית שלו, וכל עניינו של האדם נרמז בפסוק. אם היינו יודעים לעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא יאיר, תמלא הארץ דעה, נפתח את התורה, כל אחד קודם כל יפתח את הפסוק שלו, יראה מיד את הפסוק שלו, אז הוא יוכל ללמוד כמה שנים רק את הפסוק הזה, יבין את כל מה שקרה לו ולמה זה קרה ואיפה זה השתלשל. מדוע? כי כל תוכנית הבריאה וכל המאורעות וכל הנשמות, הכל נמצא בתורה. מדוע זה, כל זה נמצא בתורה? כי למעשה ידוע דברי חז"ל מפורשים, בשעה שאדם, איזה מהנדס, איזה ארכיטקט, רוצים לבנות בית, מה הם יעשו לפני זה? לפני זה, אדם שקבלן, מהנדס, שבונה בית, הוא יודע מה הוא צריך לעשות קודם, תוכנית, ועל פי התוכנית הוא בונה את הבית, הוא לא בא ובונה את הבית ואיך שיצא יצא, למרות שבירושלים זה, יש שכונות שזה ככה הלך, זה איך שהולך הולך, בנו קיר אחד, ראו שהוא מחזיק מעמד, עשו לו עוד קיר, חיכו עוד חודשיים, ראו שזה לא נשבר, בנו עוד קיר, אבל בדרך כלל לא בונים ככה, בדרך כלל יש תוכנית, ובונים את הבניין. התורה זה התוכנית של כל הבריאה, לכן החז"ל אומרים, הקדוש ברוך הוא הסתכל בתורה וברא את העולם. מה זאת אומרת הסתכל בתורה? והעומק הדבר שבתורה למעשה יש תוכנית כל בריאת העולם, כל הנשמות, כל המאורעות, מראשית ועד אחרית, הכל נמצא בתורה. לכן אומר המהר"ל מפראג שהתורה, הגמרא, החז"ל שאלו, אמן מן התורה מניין, אסתר מן התורה, כוונה, איכן נרמז שורש נשמתם, שמשם גילו לנו, תלמדו הרבה הרבה דברים על כל העניין שלהם. זה לא איזה צירוף אותיות באלמה, אלא הפסוק הזה בא לרמז לנו, המילים האלה, הפסוק הזה בא לרמז לנו את כל העניין של אמן, אמין העץ אשר ציוויתיך. אסתר, שנאמר ביום ההוא אסתר אסתר פני, מרדכי, מור דרור, שזה הפסמים, פסמים שהיו בקטורת ובשמן המשחה, פסמים מאוד מאוד חשובים, וחז"ל אומרים ראש לכל הפסמים, זה המור דרור. כל זה בא ללמד אותנו הרבה הרבה מאוד דברים, שבדרך של פשט רמז דרש סוד, על כל עניינם של אמן, של מרדכי ושל אסתר. ונתחיל להתבונן בדבר הזה, כמו שחז"ל מלמדים אותנו, נתחיל מאמן. אמן נרמז אמין העץ אשר ציוויתיך. על איזה עץ זה מדובר? הרי זה מדובר שמה, על מה הקדוש ברוך הוא ציווה על אדם הראשון לא לאכול, ומעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו. האדם הראשון, אדם וחווה, אנחנו יודעים, חטאו וכן אכלו. אז על זה הוא שואל אותו, הקדוש ברוך הוא שואל את האדם הראשון, אמין העץ אשר ציוויתיך, אכלת? מה שאסרתי עליך לאכול מהעץ הזה, אכלת? זה הכוונה מן העץ. זאת אומרת שהאמן נרמז בעץ הדעת. בעץ הדעת. בעץ הדעת יש שתי חלקים, שני צדדים. יש צד ימין, יש צד שמאל. למה שתי צדדים? כתוב בתורה.
עץ הדעת, טוב ורע. זה שני הצדדים של העץ. יש בו צד טוב, יש בו גם צד רע. עכשיו, הגמרא לא אומרת לנו באיזה צד היה אמן, אבל הסברה אומרת באיזה צד הוא היה. הסברה אומרת שהוא היה בצד הרע של עץ הדעת, אבל למעשה, כתוב, הבן נוערי אומר, שכל העניין של הרמז זה לא סתם, הרבה רשעים היה להם איזה קשר לעץ הדעת, לחלק הרע של עץ הדעת. לחזל באים אומרים לנו, תדע לך, שהאמן נרמז בעץ הדעת כדי לגלות לנו שהוא השורש של עץ הדעת. זאת אומרת, יש לו בחינה מאוד מאוד גבוהה בעץ הדעת. ולכן היה לו כוחות רוחניים כל כך גדולים לאמן, והוא היה כל כך מסוכן לעם ישראל. אז השורש של אמן זה בעץ הדעת. כדי להבין, עכשיו כדי להבין קצת את כל עניינו של אמן, אנחנו צריכים להבין מה זה נקרא עץ הדעת טוב ורע, מה זה, כמובן, כתוב בספרים הקדושים, מקובלים אומרים, שלהבין את סוד עץ הדעת טוב ורע, זה צריך אלפים של שנה. אבל המעט שבמעט שאנחנו יכולים להתבונן בזה, קצת להתבונן בעניין של עץ הדעת טוב ורע, משם נוכל להבין הרבה דברים, מי זה היה אמן ומאיזה כוח הוא פעל. עץ הדעת טוב ורע, הקדוש ברוך הוא ברא אותו. הוא ברא את העץ הזה. הוא ברא את עץ הדעת טוב ורע לפני שהוא ברא את האדם הראשון. זאת אומרת שמציאות העבודה והבירור של הטוב והרע, זה לא תלוי באדם הראשון. זה לא אדם הראשון קבע שיהיה טוב ורע ויהיה עבודה. הקדוש ברוך הוא כבר ברא את עץ הדעת טוב ורע לפני שהוא ברא את האדם הראשון. ואיך שהוא ברא אותו, מה הוא אמר לו מיד? מכל עץ הגן תאכל. מעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו. הוא אסר עליו מיד, פה מתחילה בעצם העבודה. מהי העבודה? העבודה היא שבכל המדרגות, בכל המציאות, זאת אומרת בכל הדורות, בכל הנשמות, יש חייבים לעבור דרך שנקראת עץ הדעת טוב ורע, שיש בתוכנו ויש בתוך העולם והבריאה, בכל מקום יש טוב ויש רע. והעבודה שלנו זה לדחות את הרע שאנחנו נתקלל יותר ויותר במציאות הטוב, להאיר בתוכנו את הטוב, לדחות את הרע. בכל מקום, בכל מדרגה, אנחנו רואים, אדם הראשון הוא נברא בגן עדן, הוא היה במדרגה רוחנית יותר גבוהה ממה שהיה משה רבנו בהר סיני, היה במקום רוחני מאוד גבוה, ואם כל זה היה לו עבודה של בירור הטוב והרע, גם בגן עדן, אפילו בגן עדן, היה לו עבודה של טוב ורע. עד שיבוא משיח צדקנו, כל העולם, זה בעצם עבודה של בירור של טוב ורע, ויש הרבה מאוד מאוד מדרגות בדבר הזה. יש, אנחנו אנשים פשוטים, אז יש לנו עבודה פשוטה. מה זה עבודה פשוטה? לשמור את העיניים, לא לכעוס, לא להרביץ אחד לשני, לא לדבר לשון הרע, לא לזרוק אבנים, וכן הלאה. זה העבודה שלנו. אנחנו משתדלים לא להרוג אחד את השני. ברגע שעבר יום שלא הרבצנו למישהו, אנחנו יכולים להגיד תודה רבה, ביררנו את היום הזה, עשינו טוב ביום הזה. לפחות לא השתמשנו בצד הרע. אבל באור השם, בעם ישראל יש גם צדיקים גדולים מאוד. אבל גם הצדיקים יש להם עבודה בטוב ורע. לברר את הטוב והרע. רבנו אומר, ואפילו גדולי גדולי הצדיקים יש להם עבודה בטוב ורע. זה נקרא לברר, ככה רבנו קורא לזה, לברר את הגבורות בשורשם העליון, זה נקרא מלאך קדוש. זאת אומרת שלכל אדם, לכל אחד יש את הצד, את העבודה של הבירור ושל הטוב ושל הרע. כמו שיש מדרגות של טוב גבוה מאוד, וזה צדיקים גדולים מאוד, כך יש גם מדרגות של רע גבוה מאוד. יש מדרגות פשוטות של רע, אותן אנחנו מכירים. זה החיילים הפשוטים של אמן. הוא שלח אלינו את החיילים הפשוטים שלו, שיכשילו אותנו בכעס, בשמירת עיניים וכן הלאה. אבל יש גם, וזה לעומת זה עשה אלוקים, יש רע גבוה מאוד. רע גבוה מאוד, ויש גבוה מעל גבוה. יש הרבה הרבה מדרגות בכוחות הרע, בכוחות הרע, מה החזל אומרים לנו, אמין העץ אשר ציוויתיך, אמן, שמה נרמז, שאמן הוא נמצא בשורש של הרע שבעץ הדת. זאת אומרת, כל כוחות הרע והרשע בעולם משתלשלים ממנו ויוצאים ממנו. ומה העבודה של אמן? מה הנקודה שלו? אמן לא הולך להכשיל יהודי בעבירות. זה אמרנו, זה המשרתים הפשוטים שלו עוסקים בזה. זה נקרא החלק הנמוך של יצר הרע. אלא אמן, העבודה שלו זה להילחם בשורש הטוב על ידי שורש הרע. עכשיו צריך קצת להתבונן במקום הגבוה, מה זה המלחמה בין הטוב והרע במקום הגבוה. זה בשורש של ההסתכלות. הצדיקים, זה בהרבה ספרים,
שזה נקרא הבירור שבדעת. לכן זה גם עץ הדעת, טוב ורע, זה הבירור שבדעת בין הטוב ובין הרע. מהו הבירור של הטוב ושל הרע בעץ הדעת? ולפני זה גם נתבונן מה זה נקרא גם דעת. מה זה דעת ששם המלחמה? דעת זה כוח של מחשבה, זה כוח של שכל. אבל זה כוח של שכל כזה שמאיר ללב האדם. לכן זה לא כל שכל זה נקרא דעת, אלא שכל שמאיר ללב האדם זה נקרא דעת. יש דעת דקדושה שאנחנו צריכים להתקלל בה, אז הכל נתקן על ידי זה, ויש דעת דקליפה, שאם חלילה נופלים בה, אז הכל מתקלקל על ידי זה. וזה המלחמה למעשה כנגד המן שאוחז בשורש הדעת, בשורש הדעת של של הקליפה. עכשיו צריך לברר מהי הדעת בשורשה, שמעשה כל העבודה מתחילה שמה, ובסופו של דבר צריכה להגיע לשלמות שמה. התורה רומזת לנו את העניין הזה. משה רבנו אומר לעם ישראל, וידעת היום, וידעת מלשון דעת, וידעת היום כי השם, וידעת היום והשיבות אל לבבך, כי השם הוא האלוקים. זה המדרגה הראשונה של הדעת. מה הכוונה? המדרגה הראשונה בבירור הדעת זה, וידעת והשיבות אל לבבך כי השם הוא האלוקים. מה הכוונה שאנחנו אומרים השם הוא האלוקים? למה אנחנו מתכוונים? השמות קודש, כידוע, יש להם הרבה, הרבה רמזים, הרבה פירושים. אלוקים זה נקרא מציאות הטבע, מציאות העולם הזה. השם זה נקרא השגחה פרטית. היסוד הראשון של כל העבודה שלנו, בבירור הדעת, שזה בירור האמונה, מה זה היסוד הראשון? וידעת היום והשיבות אל לבבך כי השם הוא האלוקים. שאין טבע למעשה. כשמישהו מרגיז אותי, או שיש לי עכשיו איזה כישלון במשהו שנכשלתי, או שקרה לי איזה משהו לא כל כך נעים, וידעת היום השיבות אל לבבך כי השם האלוקים. אל תיפול לראייה הטבעית, ותגיד, הוא צייר אותי, הוא יכיס אותי, בגלל החנות שלי לא עובדת טוב, כי עכשיו כל הכלכלה של כל העולם יורדת. זה נקרא טבע, זה נקרא שאנחנו נשארים בתוך הטבע. מה העבודה שלנו? לראות בכל דבר ודבר את ההשגחה הפרטית של הקדוש ברוך הוא. את המלכות של הקדוש ברוך הוא בכל דבר ודבר. זה המדרגה הראשונה בבירור עץ הדעת. זאת אומרת, שמצד הטוב שבעץ הדעת, זה לדעת שהשם מנהיג את העולם, אבל לא מנהיג אותו בהשגחה כללית. יש כאלה שדורות ראשונים אמרו, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם ועזב את העולם. עכשיו, מה יש לו להתעסק עם העולם? איזה שטויות יש פה בעולם? מה לקדוש ברוך הוא? יש לו עולמות רוחניים. זה כפירה. כל העבודה שלנו זה בדיוק הפוך. לדעת כי השם האלוקים זה, לדעת שיש השגחה פרטית, עלה שנופל, גם זה נגזר מהקדוש ברוך הוא. ואין אדם נוקף את צבעו, עד שלא מכריזים עליו מלמעלה. זאת אומרת שכל המציאות שלנו, זה כל המציאות של החיים שלנו, של עם ישראל בכלל ובפרט ובפרטי פרטות, הכל זה בעצם השגחה פרטית. ואין דבר שהוא לא בהשגחה פרטית. אבל לדעת את זה, אפשר עכשיו 5 דקות לעשות, לסכם את העניין הזה, כל אחד יבין. אבל כמה שנים אנחנו צריכים לקיים והשיבות אל לבבך. והשיבות אל לבבך זה שבתוך החיים היומיומיים, בכל מיני מקרים שקורים לנו, ומצערים אותנו, מכעיסים אותנו, מעוררים בנו כל מיני ניסיונות, גם שם תראה את הקדוש ברוך הוא. זה העבודה, וידעת והשיבות אל לבבך כי השם הוא האלוקים. אבל כל זה, זה נקרא מדרגה אחת, זה מדרגה אחת של הדת. יש מדרגה יותר גבוהה מזה, יותר מזה. פה המלכנו את הקדוש ברוך הוא. פה אנחנו אמרנו, השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד. זאת אומרת, השם מלך והוא מנהיג את העולם. לכאורה, לכאורה זה השלמות. זה השלמות של האמונה. אומרים הצדיקים, לא, זה לא שלמות האמונה. יש מדרגה אחת, יותר גבוהה מהמדרגה הזאת. איפה נתקלנו בזה? איפה נתקלנו בזה? לפני שבועיים היה פרשת יתרו. וכתוב, מתחיל פרשת יתרו וישמע יתרו. יתרו היה גוי, כידוע היה עובד עבודה זרה, או לא עובד עבודה זרה, ראש וכומר לכל עובדי עבודה זרה. יתרו בא להתגייר. וישמע יתרו, מה השמועה שמע? רש"י אומר, מה הוא שמע שהוא בא להתגייר? שמע על קריאת ים סוף ומלחמת עמלק, לכן הוא בא להתגייר. שואלים, הרבה מפרשים שואלים, האם בגלל שיתרו שמע על קריאת ים סוף ומלחמת עמלק, עכשיו הוא בא להתגייר? לא מובן, לא מובן. מדוע לא מובן? משה רבנו היה אצל יתרו כמה עשרות שנים לפני זה, בשעה שהוא ברח ממצרים, כתוב שהוא הגיע למדיין, כתוב שהגרועים היו מגרשים את בנות יתרו מהבאר, ומשה בא ועזר להם. למה היו מגרשים את בנות יתרו? כי יתרו כפר בעבודה זרה והאמין בקדוש ברוך הוא. לכן ביזו אותו ונלחמו כנגדו. זה היה כבר כמה עשרות שנים לפני שעם ישראל יצא ממצרים.
מה התעוררו עכשיו להגיד, וישמע יתרו, שמע עכשיו על יציאת מצרים, במלחמת עמלק עכשיו הוא בא להתגייר. הרי לפני הרבה שנים הוא כבר התחיל להאמין בקדוש ברוך הוא. מה ההבדל בין אז לעכשיו? מה השינוי בין מה שהיה אז לבין עכשיו? עכשיו אומרים, וישמע יתרו והוא בא להתגייר. מה התחדש אצל יתרו? בפעם הראשונה, שזה כבר באמת היה לפני הרבה שנים, יתרו הבין, ואתה ידעתי כי גדול השם מכל האלוקים. הקדוש ברוך הוא מלך, השם מלך, השם ממלוך, השם מלך, השם מלך, השם ממלוך לעולם ועד. הוא הבין שהמלכות של העולם, של כל הבריאה והשגחה פרטית, הכל זה הקדוש ברוך הוא. אבל יתרו עדיין לא ידע. היה חסר לו ידיעה אחת. מה הוא לא ידע? שזה עכשיו התחדש לו בפרשת יתרו, בקריאת ים סוף ובחלת המלאק. עכשיו יתרו למד שהקדוש ברוך הוא באמת מלך על כל העולם כמו שהוא כבר ידע. אבל הקדוש ברוך הוא גם רוצה עוד דבר אחד. ומהו הדבר השני? שזה נקרא שלמות האמונה, הוא בחר בעם ישראל מכל העמים. אז זה יתרו לא ידע עד יציאת מצרים. מה שיתרו בא להתגייר והתחדש לו בשעת יציאת מצרים זה, שעם ישראל זה עם הנבחר, עד עכשיו הוא לא ידע. הוא אמר, יש את הקדוש ברוך הוא, יש מלך, הכל בהשגחה פרטית, עבודה זרה, אבלים ושטויות, אבל יתרו עדיין לא ידע שהקדוש ברוך הוא בוחר בעם ישראל מכל העמים. את זה הוא לא ידע. לכן כתוב בהרבה ספרים קדושים, שהידיעה והאמונה שהקדוש ברוך הוא בחר בנו מכל העמים, זה יותר גבוה, זה השגה במדרגה יותר גבוהה ממה שהקדוש ברוך הוא מלך. זה מדרגות. זאת אומרת, המדרגה הראשונה בהשלמות האמונה זה לדעת כי השם הוא אלוקים, שהכל זה השגחה פרטית של השם. אבל יותר גבוה מזה, שזה נקרא השגה הכי גבוהה, בהשגות של הבני אדם בעולם הזה, וגם יהיה לעתיד לבוא, שהקדוש ברוך הוא בחר בנו מכל העמים. זה לא פשוט, כי אנחנו יכולים להגיד, השם הוא האלוקים, כן, השם משגיח על כל דבר בהשגחה פרטית. עדיין אפשר להתווכח עם העניין הזה, שהקדוש ברוך הוא בחר בנו מכל העמים. מי המשהו בחר בנו מכל העמים? ברור, אנחנו מאמינים את זה בפשטות, אבל הגויים יכולים לטעון את זה. מה אתם לקחתם לעצמכם את הזכות הזאת? מי המשהו בחר בכם מכל העמים? שמעתם פעם כזאת טענה? שמעתם כזאת טענה? ודאי שכן. כל ישמעאלים ועשיו, הכל זה הולך על הנקודה הזאת. מה הם טוענים? אם אנחנו נתבונן, הרי פעם הזכרנו את זה. מה זה הנצרות? יש להם ספר, הספר התמה שלהם. איך הם קוראים לספר התמה שלהם? מה זה הברית החדשה? מה זה הברית השנה? אם היינו שואלים איזה כומר, מה זה הברית הישנה, אתם יודעים איך הוא מסתכל עלינו, היה פותח עיניים ככה, ואומר, מה אתם? איך אתם שואלים כזאת שאלה? הברית הישנה זה מתן תורה. הקדוש ברוך הוא נתן לכם את התורה. מה זה, אתם שואלים כזאת שאלה? ודאי. הקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל את התורה. הוא נתן לנו את התורה, אז מה קרה? עכשיו הוא מתחיל להסביר לך את ההשתלשלות של ההיסטוריה. הוא אומר, תראה, נתן לכם את משה רבנו, נביאים, בית מקדש ראשון, בית מקדש שני, דוד המלך, ועוד מלכים. למה נחרב בית המקדש הראשון? הוא ישאל אותנו. אנחנו אומרים את האמת. ההבנות שלנו גרמו. בסדר. נתן לכם בית מקדש שני, סלח לכם. נתן לכם בית מקדש שני. למה נחרב בית המקדש השני? מה אנחנו נגיד לו? נגיד לו את האמת. ההבנות שלנו גרמו לנו. פה הוא יגיד לנו, מה הוא יגיד לנו? וזה בדיוק הזמן שהנצרות מתחילה להתגלות בעולם. מה בעצם הוא יטען לפנינו? כמה צ'אנסים הקדוש ברוך הוא יכול לתת לכם? אתם לא רואים שזה לא הולך איתכם? הוא ניסה, נתן לכם את משה רבנו, זה מדובר על 1,500 שנה, הוא לא מתייאש כל כך מהר. האפיפיור יגיד לנו שהקדוש ברוך הוא לא יתייאש ממכם כל כך מהר. נתן לכם 1,500 שנה להיות בסדר, ואתם בעצמכם מודים שאתם לא הייתם בסדר, זה נקודת זכות, אולי לכם חלק לעולם הבא, באיזה פינה שם, באיזה ביקטה הוא יגיד לנו, בגלל שאתם מודים לפחות על האמת, אתם מודים שאתם בעצמכם קלקלתם. אז אני שאל אותנו, אז מה קרה? אז הוא יגיד לנו, אחרי 1,500 שנה, הקדוש ברוך הוא ראה, זה לא הולך איתכם, ניסיתי לתקן את העולם על ידכם, הרבה מאוד פעמים, זה לא הולך הדבר הזה. לכן הוא אמר, טוב, עזב אתכם וקראת איתנו ברית חדשה. זה המושג של הברית החדשה. זאת אומרת שכל העניין של הברית החדשה בעצם הוא מושתת על הנקודה הזאת, איפה הוא מושתת, איפה זה פוגע, שימו לב, באשר בחר בנו מכל העמים. לכן אנחנו צריכים להגיד כל יום, להגיד ברכות התורה כל יום, אשר בחר בנו מכל העמים, נתן לנו את תורתו. אז אולי בחר בנו, כמו שהוא אומר, בחר בנו בעבר,
לכן אנחנו אומרים, לפני קריאת שמע, הבוחר בעמו ישראל באהבה, בהווה, כל הזמן הקדוש ברוך הוא בוחר בנו, והבחירה שלו לא תשתנה לעד ולנצחים. הם מתווכחים איתנו על הנקודה הזאת. מי טוען את הטענה? הכוונה בכוחות התומה. מי טוען את הטענה שהקדוש ברוך הוא עזב אותנו? זה שורש של המן. זה המן, זה המלכי. השורש של המן, זה הכוח, החוצפה הזאת, שאחוזה בעץ הדת, בחלק הרע שבעץ הדת שבגן עדן, לבוא ולטעון את הטענה הזאת, הקדוש ברוך הוא עזב אתכם, ובחר בנו, וזה מה שכתוב במגילה, ויגדל המלך, את המן, ואחר הדברים האלה, כתוב, ואחר הדברים האלה, כל עבדי המלך משתחווים לאמן, הכתוב בספרים, לפני זה נזכיר את הכלל, יסוד שהחזל אומרים לנו, איך ללמוד את מגילת אסתר, קודם כל ללמוד את זה כפשוטו, אין מקרא יוצא מידי פשוטו, זה כתוב כפשוטו, אבל ללמוד ביותר בעומק לדרוש את זה, אז החזל נתנו לנו מפתח, מה המפתח? כל מקום שכתוב המלך, ולא כתוב החשבורש במגילה, צריך לדרוש את זה גם על הקדוש ברוך הוא, מי גידל את המן? בכל הסיפור מי גדל? וכל עבדי המלך משתחווים לאמן, כי כן ציווה המלך. אז בואו נכתוב את זה, נדרוש את זה ונלמד את זה כמו שחזל לימדו אותנו. וכל עבדי הקדוש ברוך הוא משתחווים לאמן, כי כן ציווה הקדוש ברוך הוא. זה חזל אמור לנו ללמוד ככה את זה. זאת אומרת שמי מגדל בעצם את הכוח של אמן בעולם? הקדוש ברוך הוא בעצמו מגדל את הכוח. שהאמן רואה, המלאק רואה, שהכוח שלו גדל ומתעצם בעולם, מה הוא סובר, והוא מאמין בזה באמונה שלמה, אמן בעצם תיקן ברכה בבוקר, ואומר, אשר בחר בנו מכל עמים. הוויכוח של מרדכי ואמן זה, במי הקדוש ברוך הוא באמת, בחר, האם בחר בהם או בחר, בנו. איפה אנחנו רואים את זה בצורה מאוד מפורשת במגילה? ותמיד, כשלומדים את המגילה צריך לזכור את הכלל. איפה שכתוב המלך, בלי המילה חשבורוש, הכוונה גם על הקדוש ברוך הוא. שהמן היה בשיא גדולתו, אבל הוא כבר לא ידע שפה היה נפילה שלו. וזה נראה אחר כך למה זה הייתה נפילה שלו. אבל כשהמן היה בשיא גדולתו, והוא בא לזה, הוא אמר, מה אעשה, איך אני מבטל את המפריע הזה, את מרדכי, הוא מפריע לי, אני לא יכול לראות אותו בעיניים, הוא רק מתגרה בי. אז הוא שאל את זרש וחכמיו, מה אעשה, אמרו לו, תעשה עץ גובו 50 מבה ותתלה עליו. בחריצות גדולה מאוד הלך ועשה מיד את העץ הזה, אמן. אחרי שהוא עשה את העץ, לאן הוא הולך? הוא הולך אל אחשוורוש. ומה כתוב? שהוא בא לאחשוורוש, בלילה הוא נדדה שנת המלך. נדדה שנתו של הקדוש ברוך הוא. לא כתוב אחשוורוש. אחשוורוש מיד מדבר איתו. אומר לו, הוא מיד פונה לה בשאלה לאמן, ואומר לו, אמן, מה יעשה לאיש אשר המלך חפץ בעיקרו? מה מיד כתוב אחרי זה? ויומר אמן בליבו, למי המלך חפץ לעשות יקר יותר ממני. אמן מאמין באמונה שלמה שהקדוש ברוך הוא רוצה לעשות לו יקר וגדולה. זה אמרנו שזה המשיח השלישי. יש משיח בן יוסף, משיח בן דוד, משיח בן עמדתה. אמן בטוח עכשיו, שהקדוש ברוך הוא בחר בו להניג, לתקן, למסור את כל, תורתו של הקדוש ברוך הוא לעולם. הוא מאמין בזה באמונה שלמה. בדבר הזה. ואז בנקודה הזאת נעשה הבירור בין מרדכי ואסתר לבין המן. באמת במי הקדוש ברוך הוא? האם הקדוש ברוך הוא בחר בו חס ושלום או בנו? ודאי שכל האמונה שלנו זה שוודאי שזה שקר וחזב. אבל צריך לדעת שהם כל האחיזה, כל הכוח של עשיו, שזה היום אדום, שזה כמעט כל תרבות המערב זה אדום, וישמעאל, שזה כמעט כל הישמעאלים, כל הכוח שלהם זה מהנקודה הזאת, שהם מאמינים באמונה שלמה שהקדוש ברוך הוא בחר בהם מכל העמים. מאיפה הם מקבלים את זה? מאמן. למה מאמן? הוא הראש שלהם. ראשית גויים המלאק. אז הוא הראש שלהם, הוא נותן להם את כל הכוח הזה. לפני כמה שנים הגיע לנו בכולל, הגיע איזה ספר מוסר של רב אחד מירושלים, אני לא זוכר את שמו, ובתחילת הספר הוא הביא דף אחד, רק דף אחד, מספר שכתב השייח יסין, שהקים את החמאס. זה היה, השייח יסין היה קליפה מלכית לא כל כך פשוטה, והוא כותב שמה, מי שקורא את הדף הזה, והוא לא יודע שזה של השייח יסין, הוא בטוח שזה משגיח בירושלים כתב את הספר הזה. זה אחד הרבנים בירושלים כתב את הספר הזה. הוא כותב ככה,
הוא אומר שבשעה שהתחילה האינטיפאדה, של אז היו עוד איך קראו להם? האש"ף, ערפאת והחברים שלו, החמאס היו תנועה, הייתה תנועה בעזה. באו אליו האנשים שלו ואמרו לו, כבוד הקליפה, אנחנו מצטרפים לאינטיפאדה הזאת או לא מצטרפים לאינטיפאדה הזאת? אמר להם, אנחנו לא מצטרפים לאינטיפאדה הזאת. שש שנים, החמאס לא נלחם בעם ישראל. אחרי שש שנים, שהיה כבר כמה מחזורים וכמה מהדורות לכל ההשתלשלות, יום אחד קמה הקליפה הזאת והכריז בכל רם, עכשיו אנחנו מצטרפים לאינטיפאדה. הוא שאל אותו, מה קרה? הוא אמר, לא, עד עכשיו לא היה לנו זכות להילחם בעם ישראל. עכשיו הפריצות והחוסר הצניות שיש בעם ישראל, משמיים היום מותר לנו להילחם בהם. הוא כותב שם, אז הוא כותב בזה, הוא כותב ככה בתחילת הספר שלו. הקדוש ברוך הוא, זה אלה, האל של האל, זה בעצם אותו אל, הוא בחר בעם ישראל לגלות תורתו ומוסריו, כלומר את המוסר שלו בעולם, והם כפרו בטובתו ולא מקיימים את השליחות שלהם. ועל כן עם ישראל זה מאות בשנים, נרדף ונהרג על כי לא מקיימים את השליחות שלהם. ועכשיו אנחנו צריכים להילחם כנגדם. למה? כי הוא התאכזב מהם, עכשיו זה אנחנו. שוב, אנחנו רואים את כל היסוד הזה, כל הזמן חוזר לנקודה הזאתי, שבאמת גם הם וגם הם מאמינים כי השם הוא האלוקים. גם המן מאמין כי השם הוא האלוקים. אבל, במה, איפה המלחמה ואיפה הבירור אשר בחר בנו מכל העמים? האם הבחירה של הקדוש ברוך הוא בנו היא נצחית ולא יכולה להשתנות, או שהיא יכולה להשתנות? אז המלאק, כל העניין של המלאק זה להכניס את הרעל הזה, שהקדוש ברוך הוא התאכזב מאיתנו ועזב אותנו והוא לא מעוניין בנו יותר. אבל זה צריך לדעת שהגוי יכול לעשות הרבה עבירות והקדוש ברוך הוא מחיק לו את זה. תקן אותו, ישלח אותו לאיזה חודשיים בגיהנום, יציא אותו ויהיה לו איזשהו מקום, במקום בבריאה. אבל יש דבר אחד שהקדוש ברוך הוא לא סולח לגויים. על מה הוא לא סולח להם? ברגע שהם באים להתעסק עם עם ישראל. איפה מצאנו ראיה לזה? כתוב על בלעם, לא היה אדם תמה כמו בלעם בעולם. אנחנו רק יודעים קצת מהתומה של בלעם. בלעם, לא פחות ולא יותר, בא לאתון שלו. אומר הזוהר הקדוש, הזוהר שואל, כמה פעמים הוא בא לאתון שלו? אומר הזוהר, כל יום. כל יום היה מקפיד לבוא לאתון שלו. ולא רק זה, אז אומר הזוהר הקדוש, היה לו שימושי תומעה מעזה ועזאל, לא היה אדם כזה תמה בעולם כמו בלעם. שימו לב, עם כל התומות שלו, שבא לאתון שלו, שעושה את כל הדברים הכי נוראים בעולם, הקדוש ברוך הוא מדבר איתו, והקדוש ברוך הוא מתגלה אליו, שבאים אליו זקני מדיין וזקני מואב, מה אומר להם בלעם? לינו פה הלילה, ואני אשאל את הקדוש ברוך הוא, מה הוא אומר לי, מה לעשות? אני לא עושה שום דבר בלעדיו, לא אוכל לעבור פי השם אלוקיי לעשות קטנה וגדולה בלעדי השם. אני אשאל אותו, הקדוש ברוך הוא בא בלילה ואומר לו מה לעשות. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא, עם כל התומה הגדולה של בלעם, הקדוש ברוך הוא עדיין איתו. בשעה שהוא בא לקלל את עם ישראל, בסוף הוא לא קלל, הוא רק רצה לקלל. הוא בא ואומר לבלעם, זהו, עכשיו אתה שוב אל עמי. אין לי יותר קשר עם הקדוש ברוך הוא. רש"י אומר, נדחיתי מהקדוש ברוך הוא לגמרי. שימו לב, כל התומות שבעולם הוא לא נדחה מהקדוש ברוך הוא. ברגע שהוא רק רצה לקלל את עם ישראל, הקדוש ברוך הוא אמר לו, זהו, יותר לנו קשר. זהו, לך מפה, לא רוצה אותך יותר. אצל הגויים, הבירור הכי קשה אצל הגויים זה הבירור הזה, אם הם מתבטלים לעם ישראל או שהם נלחמים כנגד עם ישראל. אז זה בכלליות, זה הנקודה של המלאק בכלליות. לכאורה, בפשטות, ברוך השם היום, מה לנו ולנצרות, מה לנו ולישמעאל, מה אכפת לנו בכלל מהם? אין לנו שם קשר איתם, אף אחד לא נכנס בכלל לחשוב עליהם. אז מה זה קשור אלינו כל הבירור הזה? כתוב בספרים, מה שיש בכלל, יש בפרט. יש פסוק ואת העולם נתן בליבם. הכוונה, בלב של כל אחד מאיתנו יש את כל כדור הארץ. זאת אומרת שבלב שלנו יש, הוא בצד השמאלי, הוא יושב בצד השמאלי, מי שירצה פעם לעשות איזה רנטגן, לראות איפה הוא נמצא, הכיוון זה הצד השמאלי. יושב פה איזה אפיפיור קטן בתוכנו, והאפיפיור הזה מדבר איתנו ואומר לנו, אתה לא מבין שהקדוש ברוך הוא התייאש ממך,
תראה, תראה איך אתה מתנהג, תסתכל, תסתכל על עצמך, הוא מדבר איתנו בידידות, ביני ובינך, ככה הוא אומר לנו, אתה לא היית מתייש מאחד כמוך, אז הוא, כל החלישות הדעת שיש בתוכנו, זה הכל כוח אמן עמלק שנמצא בתוכנו, וכל הזמן מדבר איתנו, הוא מדבר איתנו בצורה מאוד יפה, מישהו פעם שמע את האפיפיור צועק? מישהו, אנחנו ברור השם לא יצאנו לשמוע אותו, אבל פעם מישהו אמר לי, הוא מדבר בלשון מאוד יפה, מאוד נקייה, מאוד תרבותית. זה האפיפיור הזה יושב פה בלשון מאוד נקייה, מאוד תרבותית, מאוד יפה, והוא משכנע אותנו יום ולילה, יום ולילה, בדברים שלו, אומר, הקדוש ברוך הוא, הוא לא יבוא יגיד לנו שהוא יתייש מכלל עם ישראל. למה הוא חכם? הוא אומר, לא, הקדוש ברוך הוא לא יתייש מכלל עם ישראל. זה לא נכון, זה סתם שקרים. האפיפיור הקטן אומר על האפיפיור הגדול, הוא סתם מדומיין, הוא סתם טועה. הוא לא התייש מכלל עם ישראל. אבל תראה, אבל ממך, מה, הוא לא מתייש מכלל עם ישראל? נכון, הוא צודק, אבל בכל כלל יש יוצא מן הכלל, ואתה יוצא מן הכלל. ממך הוא כן התייש. זה הכל סברות, זה עמוקות מאוד. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, כמה העבודה שלנו זה לא לשמוע את הקול שלו. מי יכול בעצם לעמוד כנגדו, כנגדו בתוכנו, ולצעוק לנו שזה לא אמת? אתה צריך להבין, הוא לא בא ואומר את זה בצורה גלויה מפורשת, כזאת ברוך יש לך. הוא מלביש את זה בדברי תורה, הוא מלביש את זה בסברות, הוא מלביש את זה ברעיונות, הוא חכם מאוד, ראשית גויים המלאק, וחכמים הם על הערה, הוא אחוז בעץ הדעת, ויש לו סברות, תראה איך אתה נראה, תראה איך אתה מתנהג, ולאט לאט, לא, אדם לא שם לב, לאט לאט נופל, נופל, נופל תחת הסברות שלו, תחת כל מה שהוא טוען. אם לא יעמוד מישהו בצד הימני, שזה הקול של הצדיק שצועק לנו, לא להאמין לו ולא להקשיב לו, ואין שום יאוש בעולם כלל, האדם בהכרח נופל בו. מה שהרבנו צעק, שכל העולם יהיו ברסלב, כי יגיע שלב שלפני הגאולה, שכל הבירור יהיה רק בנקודה הזאת. ואז, מי שלא ילך לשמוע בקול של רבנו שידריך אותנו, יאיר לנו את העיניים, אנשים פשוט השתבשו בדעתם, מרוב הטענות שיש לו בתוכנו. יש לו היום 60-70% משתמשים בתרופות הרגעה, 30% מעשנים גרס, כל העולם היום זה בתחת איזה בועה. למה? למה הבועה הזאת? למה רצים לבועה הזאת? כי לא יכולים לסבול את צער הנפש שעובר. מי עושה את כל הצער הנפש הזה? זה התורות שלו בתוכנו. הוא כל היום אומר ליהודי, תראה איך אתה נראה, איזה משפחה. אתה תגיד, נשמה קדושה, היו מורידים למשפחה כמוך, לבית כזה, תראה איך אתה מתנהג. אתה חצי משוגע, חצי נורמלי. מי מעוניין בך בכלל? מי אוהב אותך בכלל? מה בכלל אתה יכול לעשות בשביל הקדוש ברוך הוא? יש לו תורות שלמות. וצריך לדעת, מה הוא עושה? לא שמים לב, האדם מגיע לאט לאט למצוקות נפש. אז יש שלוש קבוצות של מצוקות נפש, או פחדים וחרדות, או כעסים והקפדות, או עצבויות. עכשיו זה, הוא עושה, ממש מאשפז אותנו במחלקה הזאת. זה סובל בחרדות, זה סובל כל היום רק בהקפדות וכעסים, אחד סובל כל היום הוא מסתובב מדוקה, כל אחד מחפש. היום מישהו הסביר לי השבוע שיש תרופות, יש תרופות מיוחדות לזה, ויש גרס מיוחד לזה. הכל העולם עכשיו רק מחפש איך יוצאים מהשיגולות האלה. צריך לדעת מאיפה זה מתחיל. כל זה מתחיל מהתורה שהוא לוחש בתוכנו. זה המן המלאק שכל זה תורה. ועוד בא, הוא בא בתוקף, והוא אומר לנו, אני אומר לכם את האמת לאמיתה. תראה, המלך גידל אותי, ויגדל המלך את המן. תראה, אתה לא רואה את הגדולה שלי, אתה לא רואה איזה, מה זה הגדולה שלו? הטענות שכל כך הגיוניות, כל כך תורניות, נשמעות כל כך צדקות. אי אפשר לברר את זה, אי אפשר לברר את הנקודה הזאת, אלא אם כן, ותכף נראה גם בעומק הדבר למה זה כך, אלא אם כן מתקשרים עם הצדיק, וברגע שאדם מתקשר בלב ונפש עם הצדיק, הצדיק מתחיל להשמיע בתוכו קולות, זה הסוד של הזריקת קולות, שהבן אומר בסיפורי מעשיות, הוא משמיע בתוכנו קולות, ומלמד אותנו לא להקשיב לו, כי אם היינו, בלי הצדיק העולם משתגע, לכן, רבנו אמר, כל העולם יהיה ברסלב, זה מה שאתה שר, זה הכל בא מפה, ממלחמת המן, המן המלאק, זה בא ממנו. למה כולם יהיו ברסלב? לא רוצים להיות ברסלב, לכתחילה לא רוצים להיות ברסלב. אנחנו זוכרים, לפני 35 שנה, מי שאמר שהוא חסיד ברסלב, אפילו לא היה אומר, כי אז להגיד זה היה מסוכן, רק הלך, ראו אותו פעמיים,
פעמיים מתפלל בבית כנסת של ברסלב, היו חמישה בתי כנסת בארץ ישראל, בכל ארץ ישראל היו חמש בתי כנסת של ברסלב. מי שראה אותו מתפלל פעמיים, זה כבר בעיה, מקבל מהזה, מהביטוח הלאומי, קצבה חודשית, לא נורמלי, באחוז, באחוז. אם התפללת פעמיים זה כבר לא 90%, זה ב-100%. כך זה היה. אז הבן אומר, כל העולם יבזו את ברסלב, וכל העולם בשלב מסוים ירוצו. מדוע? מסיבה פשוטה. כי לא יש שום דרך להתמודד עם הטענות שלו, ועם מה שהוא יתאבר בתוכנו, לא יש שום דרך, להתמודד כנגד זה. ולכן אנחנו נהיה חייבים את הדעת ואת האור של הצדיק שיעיר בנו, כדי שיהיה הגנה מפני הדבר הזה. זה או שאדם ייקח עכשיו את התרופות הפסיכיאטריות הכי קשות, שהוא לא ידע שיש עולם, יש כזה דבר, יש מי שלוקח 4 קלונקס כל שעה, כבר לא ידע שיש עולם, הוא כבר יחיה באיזה בועה כזאת, שהוא לא ידע שום דבר בכלל, אז זה אפשרות אחת, אבל מי שרוצה עדיין להישאר נורמלי, יהיה חייב לקבל את הכוח של הצדיק, שסותר את זה, שסותר את כל הטענות של המן. עוד מעט, עכשיו כל התקשורת נגד זה, אבל הם לא יודעים, הם לא יודעים שבעצם בנפש, בנשמה שלהם הם מחפשים את רבנו, לכן לא צריך לחוס על אף יהודי, הם מסכנים, עכשיו עושים תוכניות נגד ברסלב, מדברים נגד ברסלב, הכל זה, הכל זה הצעקות של המן, רק שלא יתקרבו לברסלב, אבל הרבנו ינצח אותו, זה ודאי שנצח אותו, ממש בקרוב, המהדורת החדשות של ערוץ 2, תתחיל למראה, אני מקשר את עצמי עם כל הצדיקים האמיתיים. לפני כמה ימים, פגשתי, השבוע פגשתי איזה יהודי, היה איתנו באומן, עובד בטלוויזיה. אמרתי לו, תגיד, מתי זה? מתי החדשות מתחילות בערוץ 2 מקשר? אז הוא לא הבין בכלל. אמר, מה הכוונה? אמרתי לו, מתי מגיש החדשות, לפני שהוא מתחיל לדבר על החדשות, הוא אומר, הרי אני מקשר את עצמי כל הצדיקים האמיתיים. אז הוא הסתכל עליי, עכשיו שהשתבשתי. אמרתי לו, תראה, אתה לא התקרבת לרבנו? אמר, כן. ואתה בטלוויזיה? כן. עכשיו זה יתחיל להעיר בתוככם, זה, בתוך כל המקום הזה, זה יתחיל להעיר, הנקודה הזאת. אז זה הדבר. הצדיק מאיר ומחזיק אותנו בתוך המקום הזה. וזה נקרא, הצדיק נקרא, קח לך פסמים ראש מור דרור. פסמים ראש זה ריחות טובים, ריחות טובים שמאירים בראש. לכן אסתר, אמרנו קודם, אסתר, מה היא נקראת אסתר? שאסתר מן התורה מניין, שנאמר ביום ההוא אסתר אסתר פניי. זאת אומרת, אסתר מרמזת על הנשמות שנפלו בעומק עומק ההסתרה. אבל לאסתר יש עוד שם. כתוב, אסתר היא הדס, הדסה, הדס, מלשון הדס. הדס זה גם נותן ריח טוב. מרדכי ואסתר זה סוד הריחות הטובים. מה זה הסוד של הריחות הטובים? הסוד של הריחות הטובים זה, שידוע מה שחזל אומרים, זהו דבר שהנשמה, רק הנשמה נהנת ממנו, זהו הריח. הריח זה הכוח של הנשמה, זה האור של הנשמה, הוא נרמז בעניין הריח. לכן אסתר, מרדכי ואסתר, זה הסוד להמשיך ריחות טובים לנשמות שנפלו בעומק ההסתרה. מרדכי הוא נמצא, הוא פסמים ראש, הוא נמצא בראש, הוא בשורש, זה הצדיק האמת שלא היה בסוד השבירה, שאין לו שום קשר עם הסיטרא אחא, כתוב ברבנו אריה הקדוש, שלא היה בשבירת הכלים, לא היה לו שום קשר בשבירה, הוא נמצא בראש, והוא מאיר, למי הוא מאיר? לאסתר, שהיא הנשמות שנפלו להסתרה שבתוך ההסתרה, אסתר המכה שנפלה, זה הנשמות האלה, לכן העניין של הריח, זה הריחות שנמשכים ממרדכי ומאסתר, זה נקרא אורו של משיח שמאיר בעולם. ומשם נמשכים הריחות האלה, והם עומדים כנגד קליפת המן המלאק. ומה עם הריחות? זהו דבר שהנשמה נהנית ממנו. זאת אומרת, זה אור רוחני שהנשמה של האדם היהודי מקבלת. אבל מה החידוש? איפה היא מקבלת את זה? אפילו בהסתרה שבתוך ההסתרה. לכן אסתר שנאמר ביום ההוא אסתר אסתר פניי, זה הולך על הדור שלנו, הנשמות שנפלו לתוך הסתרה גדולה, מרדכי מאיר ריח טוב, זה מאיר אור בנשמות, גם בעומק עומק ההסתרה. זאת אומרת, היום, מה זה נקרא עומק ההסתרה? עומק ההסתרה, דוגמה לעומק ההסתרה, יש הרבה דוגמאות, עומק ההסתרה זה פאב בתל אביב, שבאדם עכשיו בא לשבת על, בהתחלה על הכוסית ויסקי, אחר כך שתי כוסיות, אחר כך שלוש, זה סדרה חשבונית עולה, הוא יכול להגיע ל-18-19 כוסיות בערב הזה. זה דוגמה להסתרה בתוך הסתרה. הוא יכול לשבת שם,
והוא לא יודע איך, כבר כמה סיפרו לי, ופתאום הוא מדבר על רבנו בתוך המקום הזה. אבל הוא לא יודע אפילו איך הגעת לדבר. עד 14 כוסיות הוא דיבר שטויות. מ-14 כוסיות, זה מגימטריה דוד, הוא התחיל לדבר כבר על המשיח. על רבנו כבר התחיל לדבר. ובתוך, בכל המקומות האלה, פתאום התחילים לדבר על רבנו. לא מבינים איך זה קורה בכלל הדבר הזה. כי זה פסמים ראש. זה הריחות, הערות של הנשמה. מהמקום הכי גבוה, מהראש של כל הצדיקים, עד לאסתר שנמצאת, הנשמה שנמצאת בהסתרה שבתוך ההסתרה. לכן, הכוח של רבנו, ולמעשה, כל ההמשכה על ידי התלמידים של רבנו, זה להאיר לנו, שאנחנו נמצאים בהסתרה כל כך גדולה, שההסתרה בתוך הסתרה, להאיר לנו את הריחות הטובים. ריחות הטובים זה להזכיר לאדם היהודי שהוא יהודי. זה נקרא הריחות של גן עדן. זה להזכיר לנו שאנחנו יהודים, ופתאום אדם עומד באיזשהו שיגעון, באיזה מצב הכי משוגע בעולם, ופתאום מהמצב הזה מתחיל ישיר, השם מלך, השם הלך, השם ימלוך לא למד, הוא לא יודע בכלל למה, אבל פתאום הוא מרגיש בלב שהוא אוהב את הקדוש ברוך הוא, רוצה להתקרב, מוכן ללחם עם הכל. זה נמשך מהריחות, מהכוח שהצדיק מאיר בנו, מאיר בתוכנו. עכשיו נסתכל על כל זה בעוד היבט, בעוד היבט קצת שונה. עכשיו אנחנו, עכשיו זה חצות, נכון? עכשיו זה חצות כבר. אז מתי זה חצות בדיוק? מה? עוד 20 דקות? אז זה הכנה לחצות. אני עושה את זה בהערת חצות בתחילה. בפורים נלמד, אפשר קצת להסתכל בדברים יותר בעומק הדבר. יש, עכשיו נלמד קצת קבלה. נלמד את כל מה שדיברנו קצת בקבלה. וכתוב בזוהר ובכתבי רבנו הרי הקדוש, שכל מציאות שיש בעולמנו, יש לה שורש למעלה. הכל מוכתב על פי מה שנעשה למעלה. לנו יש בחירה, אבל כל המציאות שלנו יורדת לפי סדר הנהגה שיש למעלה. למעלה יש שתי מידות רוחניות, שנקראים זכר ונקבה, או הזכר נקרא תפארת, והנקבה נקראת מלכות. על איך שהתפארת והמלכות עומדים, ומתקשרים או מתחברים זה עם זה, ככה הנהגה היא למטה. מה שיש למעלה, בהכרח מאיר למטה. התפארת והמלכות, יש להם כמה מצבים שהם עומדים, יש הרבה מאוד, אבל בכלליות יש כמה, שלושה מצבים שעומדים התפארת והמלכות, ועמידתם למעלה, מיד משפיעה השפעות גדולות מאוד. ברגע אחד, הם יכולים להפוך את כל העולם, כל העולם מתאפר ברגע אחד, ברגע שיש איזה שינוי של תנועה למעלה, בתפארת ובמלכות. יש שלושה מצבים כלליים, בפרטיות אמרנו יש הרבה, אבל בכלליות יש שלושה מצבים. מצב אחד שהתפארת במלכות שנרמזים או נאמרים בלשון משל של איש ואישה, אז הם עומדים, זה נקרא אחור באחור, גב אל גב. הם עומדים ככה, בצורה כזאת, גב אל גב. המציאות הזאת אומרת שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו ויש השגחה עלינו, אבל היא לא מרובה. ההשגחה היא לא מרובה. יש השגחה לעם ישראל, אבל היא לא השגחה מרובה. יש מצב שהתפארת והמלכות עומדים, זה נקרא פנים בפנים. הפנים שלהם זה לעומת זה, וזה זמן של גאולה. זה זמן שיורד אור גדול, שפע גדול מאוד יורד לעולם, בזמן שהם עומדים פנים בפנים. אז במצב של גלות, הם עומדים אחור באחור, ויש מיעוט השפעה. יש השפעה, יש שמירה לעם ישראל, אבל מיעוט. וכשהם עומדים פנים בפנים, זה כבר בניין בית המקדש, זה כבר גאולה. יש, יכול להיות לזמן מסוים בתוך היום שיהיה פנים בפנים, אבל בכלליות, רק שיבנה בית המקדש במהרה בימינו, הם יעמדו למעלה פנים בפנים. עכשיו, בגלות, זה אחור באחור, בזמן הגאולה, זה פנים בפנים. אם זה אחור באחור, אז עכשיו צריכים לעבור, זה נקרא המלכות, היא צריכה לעבור להיות בפנים של התפארת. היא צמודה אליו, היא מחוברת איתו גב אל גב. היא מחוברת איתו, מה עושים? יש תהליך, יש מהלך, המהלך הוא רוחני, שהמקובלים משתמשים בלשונות גשמיים כדי להסביר לנו איזשהו מהלך רוחני גבוה ועליון. המהלך הזה נקרא שהתפארת, שזה נקרא הזכר, נופל לשינה. מרדימים אותו. איפה זה כתוב שהרדימו את הזכר כדי להפריד את הנקבה ממנו? איפה זה כתוב? אדם הראשון. אדם הראשון, והפה לשם אלוקים תרדמה על האדם. זה התרדמה הזאת. מתי שמפרידים את הנקבה מהאחור, מהגב שלו, חייב ליפול, הצד של הזכר חייב ליפול לשינה.
יש מצב שבאמת זה זמן קצר, באופן יחסי זה זמן קצר. הזמן הזה מפילים תרדמה על הזכר, מפילים עליו תרדמה, ואז הנקבה, הצד של הנקבה, זה המלכות, ננסרת, מנסרים אותה, חותכים אותה, מצד זכר מביאים אותה לפנים. אומר רבי נוער הקדוש, כל הזמן, כל הקושי של עם ישראל, והסכנות הכי גדולות של עם ישראל, מתי זה? מתי שהזכר הוא בתרדמה. מדוע? כי אם הזכר הוא בתרדמה, הזכר הוא המשגיח, הוא האור, הוא המשפיע. ברגע שהוא בתרדמה, הוא לא יכול להשפיע. הוא לא משפיע, עם ישראל נמצא ברגע הזה, בזמן הזה, בסכנה גדולה מאוד. אין לך שעה יותר קשה לעם ישראל, מאותו רגע שבו המלכות ננסרת, וצריכה לבוא אל הפנים. ברגע שהיא תבוא אל הפנים, יהיה כל הטוב וכל השפע. כל הסכנה זה בזמן הזה. בזמן הזה שהמלכות ננסרת ובאה בפנים. על הזמן הזה, אומר רבנו אריה קדוש, דבר נורא מאוד, שלולה, היה אומר לנו את זה צדיק כזה גדול, אי אפשר להגיד כאלה דברים. אומר לנו רבנו אריה קדוש, בכמה מקומות הוא אומר את זה, והמן רק חיכה לרגע הזה. מה זאת אומרת חיכה לרגע הזה? המן ידע שיש מציאות כזאת, שהזכר נקרא במצב ישן, ושהנקבה צריכה לבוא לפנים ולבנות את בית המקדש. הוא ידע את הדבר הזה. למה הוא חיכה? לרגע שיהיה תרדמה, ברגע שיהיה תרדמה לזכר. והוא ראה, והמן ראה את כל מה שנעשה, זה בעולם האצילות. המן ראה מה שנעשה בעולם האצילות. הוא ראה שנופלת תרדמה לזכר. ברגע שהוא ראה שנופלת תרדמה לזכר, מה הוא עשה מיד? הוא בא אל אחשוורוש. מה הוא אומר לו? ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים. הגמרא דורשת, מה זה ישנו? מה הוא אמר לו? בקראו בגמרא במסכת, אלוקיהם של אלה ישן. וכי אתה שותה? מה עכשיו, אתה הולך לבדוק מתי הקדוש ברוך הולך לישון, ולפי זה אתה גוזר גזרות? זה טיפש שבטיפשים. אומר רבנו, זה לא טיפש שבטיפשים, זה החכם שבחכמים. אומר רבנו אריה הקדוש, המן ראה שיש את השינה למעלה. הוא בא לך שואל שהוא אמר לו, תדע לך עכשיו יש עת רצון. אם אנחנו תופסים את העת רצון, תופסים את העת רצון, לפני שיש התעוררות, אנחנו יכולים להשמיד את עם ישראל, כי אין עליהם שמירה. ואם אנחנו נפסיד את זה, ייבנה בית המקדש והפסדנו את הכל. זה רבנו אריה הקדוש כותב את זה במפורש, בכמה וכמה מקומות, את היסוד הזה. זה מה שאמר לו, ישנו עם אחד, אלוקיו של אלי השן, המן ראה, מהמקום שבו הוא ניצא את כל אשר נעשה בעולם האצילות. הוא אומר, בוא נתפוס את הנקודה הזאת. שימו לב על מה בנוי בעצם כל הסברה של המן. שיש מצב שהקדוש ברוך הוא באמת לא יבנה לעם ישראל את בית המקדש. יש מצב שהקדוש ברוך הוא באמת התייאש מעם ישראל. הוא אומר, בוא נתפוס את הרגע הזה שהוא כועס עליהם. ואנחנו נקבע שזה יהיה מציאות נצחית, שהקדוש ברוך הוא לעולם לא יחזור להשגיח על עם ישראל. כל זה מסביר רבנו אריה הקדוש. אומר רבנו אריה הקדוש, ובאמת הייתה עת צרה לעם ישראל שלא נהייתה כמוה. לא, מיציאת מצרים לא היה כזה עת צרה לעם ישראל. מכיוון שבאמת אין השגחה לעם ישראל בשעה הזאת. אבל, אומר רבנו אריה הקדוש, בספר שנקרא שער הכוונות, הוא אומר, וכי הקדוש ברוך הוא יעזוב את עם ישראל, אז מה קורה בזמן השינה? מה קורה בזמן השינה? יש מהלך שלם, והמהלך הזה נקרא, שמאיר בזמן השינה, מאיר אור מיוחד, שמתי הזמן, האור הזה מאיר? אך ורק בזמן השינה, בשום זמן אחר הוא לא מאיר, האור מיוחד, יוצא פתאום בוקע, בדרך מופלאה וניסית, בוקע איזה אור, שהוא מאיר אך ורק בזמן השינה. האור הזה נקרא בקבלה, אור יסוד אבא. הוא מאיר. מתי הוא מאיר? אך ורק בזמן שיש עכשיו את השינה, והמלכות צריכה לבוא פנים בפנים. רק בזמן הזה הוא מאיר. והוא גם כן הוא מאיר במיעוט. אומר רבנו אריה הקדוש, מי זה האור הזה? לכל אור רוחני צריך להיות צדיק למטה שממשיך את האור הזה. אומר, מי ממשיך את האור הזה למטה? האור הזה נקרא הערת מרדכי. רק מרדכי יכול להמשיך את האור הזה של יסוד אבא, כי צריך להיות צדיק למטה שימשיך את האור הזה. פלא גדול, הוא אומר, והמן ראה שמרדכי ממשיך את האור הזה. וכל השמירה שנשארה לעם ישראל זה רק ההערה הזאת. מיד בא לזרש ולחכמה וליועצה ואמר להם, מה לעשות כדי לבטל את ההערה הזאת? כי אני לא יכול... כי אני לא יכול להשמיד את עם ישראל עד שאני לא אבטל את ההערה הזאת, ההערה הזאת שומרת עליהם. מיד אמרו לו, זרש וחכמיו, לך מיד ועשית עץ 50 אמה, ומרגע שתעשית את העץ,
מיד תלך לחשברוש ותגיד לחשברוש לתלות את המרדכי. הוא אוהב אותך, הוא יעשה מה שאתה רוצה. באמת, ויגדל המלך החשברוש את המן. החשברוש הגדול, המן הוא הגדול, הוא מצווה להשתחוות לו וכן הלאה. זאת אומרת, צודקים. החשברוש אמור להקשיב לאמן, מה שהוא יגיד לו. האמן לא מתעצל. מיד הולך ועושה את העץ. מיד הולך ועושה את העץ, עשה עץ 50 ממה. עץ 50 ממה זה 25 מטר. זה בניין של 8-9 קומות. שימו לב, עבד קשה. לשים עץ של 25 מטר זה לא פשוט. הלך ועשה, לא התעצל, עשה את העץ הזה. גמר. בחצות לילה הוא גמר את העץ הזה. מיד שהוא גמר את העץ הזה, מה הוא עושה? הוא רץ אל החשברוש. מה הוא הולך להגיד לחשברוש? לתלות את מרדכי על העץ הזה, כשכל המטרה שלו זה לבטל את ההערה הזאת של יסוד אבא ששומרת על עם ישראל. שהוא בא, מה כתוב במגילה? בוא נראה מה שכתוב במגילה. שהוא בא, שכל הסיפור זה בפרק ו' במגילה, פסוק א', שהמן בא אל החשברוש, שבא אל החשברוש להגיד לו לתלות את מרדכי, כתוב, בלילה עונה דדה שנת המלך, ויאמר להביא את ספר הזיכרונות. כשאנחנו אומרים, בלילה עונה דדה שנת המלך, מה הכוונה? מה זה המילה נדדה? עברה שנת המלך, הוא לא יכול לישון, מסכן החשברוש, כל הלילה נדודי שנה, כל הזמן הוא מתהפך על משכבו, הוא לא יודע מה קרה, לא יודע, לא, אני לא יכול לישון הלילה. ניסה לקחת כמה כדורי שנה, לא יהיה לו שום דבר, לא הולך לו לישון. אמר, טוב, תביאו לי ספר הזיכרונות, לפחות אולי נקרא פה משהו מהעבר. נדדה הכוונה, עברה שנת המלך. אומר רבנו אריה הקדוש, דבר נורא מאוד. מה זה נדדה שנת המלך? איזה מלך נדדה שנתו? של התפארת למעלה. כשהוא בא להגיד, שהמן בא להגיד לאחשורוש, לתלות את מרדכי כדי לבטל את ההערה הזאת ששומרת על עם ישראל, באותו רגע שהוא בא, עברה השינה למעלה. ברגע שעברה השינה למעלה, מה קרה? המלכות באה פנים בפנים. המלכות באה פנים בפנים, שפע גדול יורד לעם ישראל. שימו לב, באותו לילה שהמן, אין גדול ממנו במלכות, כולם צריכים להשתחוות לו בציווי, מי מצווה? החשברוש אומר, כולם משתחוות, באותו יום כבר תולים את המן. איך זה קורה? איך הכל מתהפך? הכל מתהפך בכמה שעות. הוא בא אל המן, הוא בא לחשברוש לתלות את מרדכי. החשברוש, זה היועץ שלך, אתה כבר כמה שנים מגדל אותו יותר מכל השרים, אתה מצווה כולם להשתחוות אליו, אתה יודע שהוא שונא את היהודים, הוא אמר לך לפני 3 ימים, להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, פתאום החשברוש קיבל שיגעון, מה הוא אומר לו? לך למרדכי, תרחץ אותו, תרכיב אותו על הסוס, לך תגיד לו, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו, לכאורה, מה הוא השתגע לגמרי? עד עכשיו, זה השר הכי חשוב שלך, אתה נותן לו את כל הכבוד שיש בעולם, ופתאום ברגע אחד הפכת אותו להיות משרת של האויב שלו. לכאורה, אם אנחנו לא מבינים פה את עומק הדבר, זה צריך לשפס אותו באברבנל את החשברוש. איך השתגעת ברגע אחד? הכל מתהפך אצלך? אבל הסוד של הדבר, בלילה הוא נדדה שנת המלך. כשהיה אחור באחור, היה שינה למעלה, אז המן הוא מגדל את המן. ברגע שהמלך, הכוונה שהתפארת והמלכות למעלה התעוררו, חזרו להיות פנים בפנים, באותו שנייה כל המציאות ברגע אחד היא משתלט פה למטה. פתאום המן בטל ומבוטל. לך תרחץ את מרדכי, את השר הכי חשוב שלו. אומר לו, לך תרחץ אותו, תלביש אותו בגדים, תשיב אותו על הסוס, הוא בתענית, אז תתכופף, שיעלה עליך, תהיה מדרגה בשבילו לעלות על הסוס. מהכבוד הכי גדול, בשנייה אחת לביזיון הכי גדול. זה, איך זה קורה כזה דבר? בלילה הוא נדדה שנת המלך. למעלה השתנה, באותו רגע זה משתנה למטה. ואז, ברגע שחוזר להיות פנים בפנים, האור הזה שמאיר בזמן השינה, אמרנו שנקרא האור ששומר על עם ישראל בזמן השינה, שכל המלחמה הייתה לה הערה הזאת, שהמן רצה לבטל אותה, האור הזה נקרא הערת מרדכי, יסוד אבא, שומר על עם ישראל. שחוזר פנים בפנים, האור הזה נעלם. יש מובה, הוא עולה לאיזשהו מקום ומסתתר. זה תמיד קורה. אומר רבנו אריה הקדוש, ומה עשה הקדוש ברוך הוא? שזה עניין של הנס של פורים, זה העומק של הנס של פורים, שבמקום שהאור הזה ייעלם, בשעה שחזר להיות פנים בפנים, האור לא רק שלא נעלם, אלא התגבר ביתר סט, והיה נס כזה, שכך רבנו אריה הקדוש אומר, ולא היה נס כזה מבריאת העולם, לא בשבתות ולא בימים טובים ולא בשום זמן, לא היה כזה נס, להשאיר את האור של יסוד אבא, מאיר ביתר סט ממה שהיה אפילו קודם לכן. אין כזה דבר, אומר. רבנו אריה הקדוש אומר, אין כזה דבר,
רק 48 שעות של ימי פורים. רק אז מאיר האור הזה. השואלים המקובלים, מה זה האור הזה של יסוד אבא שמאיר? בדרך חוץ מפורים, הוא מאיר רק בזמן השינה. רק כשיש שינה, הוא מאיר האור הזה. אם אין שינה, האור הזה נעלם. חוץ מאשר יש את הנס של פורים. שכל המהות של פורים זה שמאיר האור הזה, וזה כל השמחה והקדושה של חג פורים, שמאיר האור הזה. האור הזה אומר בכמה וכמה מקומות, רבנו הרי קדוש אומר, מה זה האור הזה שנקרא אור יסוד אבא? אור צדיק האמת. זה כתוב בקבלה, לא בחסידות. לא ברסלב אומרים את זה. זה רבנו הרי הקדוש אומר, שאור יסוד אבא זה האור של צדיק האמת. רק הוא מאיר בזמן השינה. בזמן השינה רק אור צדיק האמת מאיר. לכן רבנו אמר, כל העולם יהיו ברסלב, מה הוא אמר? מה, רבנו רוח הקודש, מה הוא ראה שהוא אמר, כל העולם יהיו ברסלב? רבנו ראה שיהיה זמן של דורמיטה, ולפני הגאולה חייב להיות זמן של דורמיטה, והזמן של הדורמיטה עכשיו יימשך פרק זמן מסוים. אנחנו מקווים שהלילה יתקיים בנו בנדה שנת המלך הכללית של כל ה-6,000 שנה, אבל עד שתהיה גאולה יש זמן של דורמיטה, שיימשך זמן, אנחנו לא יודעים כמה זמן. בזמן הזה שיש שינה, מה זה השינה? אין מוכין, אין שמירה על עם ישראל, אין הערה שומרת על עם ישראל. מה נשאר? האור של יסוד אבא. לכן אדם שירצה להישאר שפוי, חייב יהיה לרוץ לרבנו. בראש השנה האחרון היו 60, קרוב של 60 אלף איש באומן, ויותר מחצי לא יודעים למה הם הגיעו לאומן. למה הם הגיעו לאומן? כי הם חיפשו את האור של יסוד אבא בדורמיטה. עכשיו אנחנו בשינה גדולה מאוד, לפני הגאולה אנחנו בשינה. לכן, אילו לא חזלה, מזלה חזלה. אנחנו לא יודעים את זה, אנחנו לא יודעים את זה, לא יודעים להגדיר את זה, אבל הנשמות מרגישות. הנשמות מרגישות שאין על מי לסמוך. כשהיה המצב הקודם, שזה נקרא אחור באחור, אז היה מיעוט, אבל היה מיעוט, היה הערה, אבל הייתה במיעוט. אז אדם היה יכול להיות, להגיד, אני תלמיד חכם, אני, יהיה לי כזאת השקפה, דרך כזאת, מוסר כזה, חסידות כזאת, לא משנה. בסדר, זה היה טוב, נכון. כשהיה מיעוט ההשפעה היה יכול להיות. אבל בזמן שיש את המציאות שנקראת השינה, השינה, ונסר את המלכות, בזמן הזה אין מה שישמור על עם ישראל, זה כתוב בשאר הכוונות, זה לא חסידות אומרת את זה, רבנו ארי כותב את זה, אין שום דבר שישמור על עם ישראל, חוץ מהאור הזה של יסוד אבא, שמאיר עכשיו למטה למטה, ואז מי שנכלל באור הזה, אז הוא מקבל שמירה, הוא מקבל הגנה, זה מאיר לו, כי האור הזה תכליתו לשמור על עם ישראל, ככה אומר רבנו הרי הקדוש במפורש, אומר והאור הזה נשאר כדי לשמור על עם ישראל, אז מי שנכלל באור הזה, אז הוא שומר עליו, אבל מי שלא נכלל באור הזה, אין לו שמירה, אז לכן אנשים מרגישים את השיבוש, מרגישים את כל מה שעובר עליהם, לכן רבנו אמר, יהיה זמן של דורמיטה, הוא לא רצה לגלות לנו את כל הסודות האלה, לכן מה אמר רבנו? אתם תראו, כל העולם יהיו ברסלב. אז אתם לא מבינים הרבה, אני יכול להסביר לכם עכשיו את כל הקבלה, את האצילות, מה קורה שם, תפארת, מלכות, ייחודים, זיווגים, אתם לא במוחין האלה, רבנו אמר. אז אמר, תדעו לכם, כל העולם יהיו ברסלב. למה? כי האור היחידי שישאר זה אור יסוד אבא. זה ממש ככה, זה עוד איזה שבוע, שבועיים, יהיה ישיבת ממשלה, ונתניהו יבוא, מי זה שר הביטחון? יכול להיות שליברמן קוראים לו? לא, לא, זה לא מדמה. לא, שלי, זה לא מדמה. לא ידעתי, זה מדמה, לא ידעתי. אז הוא יבוא לליברמן, נגיד לו, ליברמן, טוב, תגיד, מה קורה שם בגבול? מה קורה? ליברמן יגיד לו, מה נגיד לך? ביבי, אין לי מוכין בכלל. לא יודע, אני בחושך, אני בזה. ביבי יפנה לאיזה שר אחר, אני לא יודע איך קוראים להם שם. יפנה לאיזה שר אחר. טוב, תתחיל אתה את הישיבת הממשלה, שתחיל משהו. אני אגיד לה, ביבי, אני כבר 3 ימים, בלי מוחים, בלי דעת, אני בצמצום, שמישהו אחר יתחיל. טוב, יבוא שר, אגיד, מה זה, איזה ממשלה, כולם צומצמים פה, מה זה, ברסלב? מה זה, אז כולנו ברסלב פתאום נהילו. כי הוא יודע, ביבי יודע שהצומצמים זה ברסלב. ומאיפה הוא יודע את זה? הנכד שלו אומר לו. יש לו נכד חסיד ברסלב, עם פאות, חמוד, קטן, נוסע בראש השנה לאומן, עם החתן שלו ברסלב, אז הוא יגיד לו. אז הוא אמר לו, כבר כמה פעמים אמר לו, סבא, תדע לך שעובר עליך, אל תתייאש. תתחזק ברבנו, זה פעם הוא אמר, זה היה בניו יורק, חוץ, בארצות הברית, אז היה לו איזה משהו, איזה אירוע חשוב, אז שאלו אותו בתקשורת, אתה לא חושש? אתה לא חושש לקראת האירוע הזה? והוא אמר להם, היה צדיק, קראו לו רבי נחמן, והוא אמר, העיקר לא להתפחד כלל, העיקר זה לא לפחד כלל, זה סיפור אמיתי, לא אומר שאתה יהיה איזה, הוא אמר להם בפורש, אז כולם שאלו אותו,
גם ביבי בברסלב, גם אתה בחסידי ברסלב, מה קרה לך? עכשיו, לא היה לו נעים להגיד את זה, אבל יש לו כמה נכדים קטנים, שכל היום מדברים איתו מרבנו. אז הוא יפנה לכל הממשלה, וכל אחד יגיד לו, אני מצומצם מזה, אני מצומצם מזה, רב עם אשתו, זה לא הולך לו בפרנסה, זה לא, חולקים עליו במשרד שלו, יש עליו צמצומים. אז ביבי יגיד, טוב, אז אי אפשר ככה לדעת לי בדידה. אז אמרתי לפני כמה זמן, שלחתי לרב שלום ארוש, אמרתי לו, פשוט הישיבה שלו קרובה לזה, לבנייני הממשלה, אמרתי לו, הרב שלום, תכין אברך, שיקראו לך לישיבת ממשלה, תכין אברך שישב איתם 10 דקות, אפילו פחות, אולי זה הזמן שלהם יקר, זה כבר הרבה כסף זה עולה, לא שהוא חשוב, הוא פשוט עולה הרבה כסף. אז תיתן להם 7 דקות של השתפכות הנפש או משיבת נפש. תתחיל את המספרים קלים של רבנו, משיבת נפש עדיף. משיבת נפש זה חיזוק, אם קודם כל תחזק אותה, שיתחילו להתחבר עם רבנו, יתחילו לראות שאין שום ייאוש בעולם כלל, ואז אחר כך הוא יגיד להם, אתם יודעים, הרב שלום אוהב ניגונים, אחר כך התלמיד שלו יבוא, יגיד להם, בוא נעשה סיבוב סביב השולחן של הממשלה, לרקוד בחר רבנו להגילה, עכשיו אפשר לנהל ממשלה, עכשיו אפשר לעשות, נוציא אותם קצת מהצמצום שלהם. אז עוד מעט זה כפשוטו יהיה ככה. עכשיו אמרנו את זה בדרך של בדיחותה, אבל צריך לדעת, שעוד מעט אדם לא יוכל לנשום. מדוע? ככל שהדורמית השינה עולה ומתגבר, אין במה להיאחז. הכל נעלם. זה, בזמן השינה, כל ההשפעות נעלמות. אז האדם היה למדע, יש לי $1,000,000, אני בטוח בעצמי. אם אני נקרא שר בממשלה, אני בטוח בעצמי. אם, כל אחד יש לו איזה מידע שנותן לו ביטחון. כל זה, זה מיני השפעות. ההשפעות האלה הולכות ונעלמות. הן הולכות ונעלמות, ככל שהשינה הולכת ומתגברת, זה הולך ונעלם, עד שבסוף נשאר רק הערת יסוד אבא. הערת יסוד אבא, בדור שלנו, זה הערה של רבנו. זה הדבר היחידי שנשאר. אז אני אמרתי לפני כמה זמן, אדם ילך ברחוב, אם הוא היה באומן, בראש השנה, יראו את זה על הפנים שלו. יראו על הפנים שלו, לא ייתנו לו לעבור ברחוב, יתפסו אותו, יגיד לו, אתה לא הולך עד שאתה לא מדיבור של רבנו. תחזק אותנו. איפה אהבת ישראל? תרחם עלינו, תגיד לנו כמה דיבורים מרבנו. זה הכל הולך להיות ככה כפשוטו, וככה בעזרת השם תהיה כל סדר הגאולה, ומיד הכל מתהפך לטובה. נראה את נדדה שנת המלך. אנחנו רק רוצים לזה, הודעה ובקשה. בעזרת השם, בפורים, אנחנו עושים סעודת פורים, קצת כללית, כלומר לציבור, כולם מוזמנים בשמחה, ו... אנחנו גם בין היתר מזמינים את כולם וגם משפחות עניות בירושלים, שברוך השם פרנסתם קשה מאוד. לכן, כדי שיהיה לנו קצת אפשרות לעשות את הסעודה, ולא נצטרך לקחת הרבה כסף, אבל שלא נוכל להגיע למצב שלא נצטרך לקחת בכלל כסף, אנחנו אומרים את האמת, כרגע ממש אין ממון לסעודה הזאת, אבל הרבנית אמרה לי, או שאתה מביא כסף לסעודה, או שתחפש סעודה, איפה לעשות סעודה. אני עם הרבנית, אני לא מתעסק, אני מתבטל, זה צריך להתבטל, אז ברור השם, אנחנו מאוד מאוד רוצים, בעזרת השם, לעשות את הסעודה בשמחה גדולה, בירושלים, שבוע הבא אנחנו נגיד בדיוק את הזמנים ואת הכתובת, כל מי שיכול לעזור לסעודה, צריך לדעת, אפשר לתת את ה... אפשר לתת... לסעודה ולכוון בזה את המצווה של מתנות לאביונים וזכר למחצית השקל. אנחנו לוקחים את כל מה שנותנים, אנחנו לוקחים את זה לסעודה לאביונים, לאביוני ירושלים. יש כמה פוסקים, כותבים שיש בזה מעלה מאוד גדולה, דווקא שזה יהיה לעניי ירושלים, וברוך השם אנחנו מכירים כמה וכמה משפחות שכפשוטו אין להם, מה לאכול, לכן יש בזה עידור מצווה. בדבר הזה. לכן כל מי שיכול לתת, אנחנו רוצים לארגן, ממש מהכסף שנאסוף, לארגן את הסעודה. הסעודה יהיה, בעזרת השם, יין, והשתייה כדת, אין אונס. אין אונס. מישהו שאל אותי אתמול אם צריך להביא יין. אמרתי לו ככה, עד 4 בקבוקי יין אנחנו מספקים. מי ששותה כבר יותר מ4 בקבוקי יין, אנחנו מבקשים שיביא איתו ארגז, יחד איתו. שיהיה צבוד, קשור אליו ארגז, ויבוא עם הארגז. אז כל מי שיכול לעזור בזה, תבוא עליו הברכה ולכוון בזה מצוות מתנות לאביונים וזכר למחצית השקל.
מישהו יכול לעזור פה ולאסוף את זה? אתה אוסף. הרב משה, בלס, עוזב, מי שיכול לעזור, שייתן לו ועזור.